בכפר קטן, בין שדות ירוקים ונהרות צלולים, חי עיקר בשם פהום. הוא היה איש פשוט, ביתו עשוי מעץ, אדמתו מועטה, אך בליבו בערת שוקה שקטה. אם רק תהיה לי עוד קצת אדמה, אהיה מאושר. יום אחד שמע את שכנו מתפאר, קניתי עוד 10 דונמים, ואני עשיר עכשיו, סוף סוף אני חופשי. המילים חדרו לליבו של פהום כמו חרב. מאותו יום לא ידע מנוח. בלילות הוא שכב על גבו ודמיין שדות אינסופיים, חיטה עד האופק, שורות גפן, נוצצות בשמש. וכל מחשבה סיימה באותה לחישה. עוד קצת, רק עוד קצת אדמה. עם הזמן הצליח פהום לקנות חלקה קטנה, אבל השקט לא הגיע. אם הייתה לי עוד חלקה ליד הנהר, הייתי יכול לגדל פי 2. וכשקנה גם אותה, שוב, זה לא היה מספיק. הרצון גדל כמו אש, עד שיום אחד שמע שמועה על כפר רחוק. שם מעניקים כל אדמה שתוכל להקיף ביום אחד, בתנאי שתחזור לנקודת ההתחלה לפני השקיעה. פהום לא היסס, הוא ארז הכל ויצא לדרך. עם עלות השחר הוא הגיע. ראש הכפר חייך ואמר, לך, סמן את דרכך בעת חפירה. כל מה שתספיק להקיף עד השקיעה יהיה שלך, אבל אם לא תשוב בזמן, תאבד את הכל. פהום הביט אל השדות העצומים שנפרסו מולו, ליטף את הזיעה הראשונה שעל מצחו ויצא לדרך. הוא הלך במהירות, מסמן אדמה, רץ אל הגבעות. השמש עלתה גבוה, ציפורים שרו, והרוח נשבה. אבל פהום ראה רק את האדמה. עוד קצת, הוא אמר לעצמו, רק עוד גבעה אחת, רק עוד פינה קטנה. כשהשמש החלה לשקוע, הבין לפתע כמה התרחק. הצבעים האדומים מילאו את השמיים, והאופק בער כאש. ליבו החל לדפוק בפראות. הוא הסתובב והחל לרוץ. הדרך חזרה הייתה אינסופית. הוא רץ מהר, נושם בכבדות, הזיעה שורפת את עיניו. השמש התקרבה לאופק והצללים התארכו. הוא רץ בכל כוחו. וכשהגיע לגבעה האחרונה, ראה מרחוק את ראש הכפר מחכה ומחייך. הוא התאמץ, נשם, עוד פסיעה אחת, ונפל על האדמה, חסר חיים. הקהל סביבו השתתק. ימים לאחר מכן, המשרת שלו חפר לו קבר קטן באדמה ואמר לעצמו, פהום, בסופו של דבר, 2 מטר של אדמה, זה כל מה שאדם צריך. והאדמה, כמו אם סבלנית, קיבלה אליה סוף סוף את מי שכל חייו ביקש עוד ממנה. האדם רודף אחרי עוד ועוד, אבל שוכח שבסוף, האדמה שתחתיו היא כל מה שישאר לו. האושר לא נמדד בכמות שיש לנו, אלא ביכולת לעצור ולומר, מספיק לי.